כשמגיע חג, אשתי שוכחת מתכשיטים, ואני אומר לה, אשתי, תעשי טוב, הלכי לחנות, תקני תכשיטים. כי פעם הבאה, פעם שאחת, אני קניתי לה תכשיט, היא לא אהבה. יש לה את הטעם שלה. אומרת לי, אוקיי, היא אוהבת לקנות תכשיטי זהב. זהב רגיל. אני מבקש ממנה שתקנה יהלומים. נשמע לכם הזוי, נכון? היא רוצה טבעת מזהב, ובני ברק מוכרים זהב עם זרקונים כאלה, אתם יודעים, לא יהלומים. פשוט. לא, תסי לרמת גן, תסי לבורסה של היהלומים, תקני תכשיט עם יהלום. למה אני עושה את זה? לא בגלל שאני צדיק גדול. אני יודע מה אני גורם למעלה בעולם העליון. כשאני נותן מתנה לאשתי, נהיה לה בלב ככה איזה חמימות כזו באותו רגע, איזה טוב כזה, חמות, טוב לה בלב, חם, חם לה בלב, חם לבורא עולם למעלה, והוא מחזיר. והוא מוריד. אני לא רוצה להעלות אתכם בסיפורים, יש לי הרבה סיפורים. פעם ראשונה שקניתי לאשתי, הייתי תפרן, לא היה לי כסף לכלום. הייתי בארצות הברית סיבה שהייתי צריך לאסוף כסף לקלה יתומה, ולא היה לי דירה, והבנתי שאני חייב לעשות מהלך מטורף עם בורא עולם, כדי לשכנע אותו לקנות דירה. נכנסתי לחבר שלי שם, אמרתי לו, תן לי את התכשיט הכי יפה שאתה מכיר. השתגע עליי. אמרתי לי, שעון מזהב מאותר ביהלומים. היה עיקר. הרבה דמעות ירדו לי מהתכשיט הזה, השתבח שם מולד, הרבה כסף. אבל הלכתי על זה עם בורא עולם. הלכתי על זה בטירוף. באותה שנה קניתי דירה, ברוך השם, בניסי ניסים, כשהגיע לי כסף מפינות, כשאני באמת בלי כסף בכלל, בורא עולם משלם. אתם יודעים למה הוא משלם? אני אגיד לכם למה הוא משלם. החשבון הוא מאוד פשוט. כמובן, אישה לבעלה צריכה גם כן לדעת ולהעריך את המתנות. יש נשים שלא מעריכות. נלמד על זה עוד מעט. אבל אני אגיד לכם סיבה מאוד פשוטה. האישה עיניה נשואות לבעלה. אמרתי לכם שהקדוש ברוך הוא הטביע באישה את אהבת בעלה. אם את לא יודעת את זה, אז תגיד לך מעכשיו. כתוב את זה בתורה, ולישך תשוקתך. הקדוש ברוך הוא הטביע באישה את אהבת בעלה. היא רוצה את אהבת בעלה. הבעל לא יודע כמה פרצוף עצוב או פרצוף מחייך כלפי אוכל או כלפי בגדים שהיא לבשה או כלפי ניקיון של הבית, כמה הוא משפיע על הנשמה. הוא יכול להרים אותה ברגע וחס ושלום להוריד אותה ברגע. הקדוש ברוך הוא אומר לך ככה, אשתך משתוקקת לאהבה שלך ואתה משתוקק אליי, כי אתה צריך ממני כסף, אתה צריך ממני חיים, אתה צריך ממני בריאות. אם אתה תיתן למי שמשתוקק אליך, אני אתן למי שמשתוקק אליי, זה אתה. אם אתה תיתן לאותה אחת שכביכול צריכה את האהבה שלך, היא תלויה בך, תיתן לה את מה שהיא צריכה ממך, אני אתן לך את מה שאתה צריך ממני. זו מידה כנגד מידה.